חדר המחשבים חושחש. המכשיר המחוקם הזה מודיע לנו מראש על כל פעילות רשע. הוא מאפשר לנו להשגיח על העיר כולה מחדר זה, ולשלוח את האנשים שלנו למקום הפשע כדי לתפוס את העבריינים. אדם נגד מכונה! נראה מרשים המפקד! זוהי תוספת רצינית למחלקה שלנו! אבל פירוש הדבר שלא נזדקק לך יותר בשירותינו, חושחש. צר לי מאוד להודיע לך על הפסקת שירותך איתנו. המפקד! הלחימה בפשע היא כל חיי! חוץ מזה, מה המכונה הזו עושה טוב ממני? היא יכולה לעשות את... זה? או אולי... את זה? ואיזה ערך יש למחשב בלי החוש מכשירים? חוש פטיש? חוש מטריה? חוש טלפון? הלו? כן? חוש זכוכית מגדלת? אלו מכשירים נפלאים חושחש, אבל מחשב הפשע עושה דברים שאינך יכול לעשות. כמו מה למשל? כמו למצוא את הבנק המרכזי. עכשיו הבט. שלחו מכונית מספר 86 לדלת הראשית של הבנק. מכונית מספר 86 יוצאת לכיוון הדלת הראשית של בנק עיר אבירה. נחכה שם לגרעות נוספות. זה מרשים מאוד, המפקד. עכשיו אתה מבין למה התכוונתי? שחררו את מכונית מספר 86, ראו את הפקודה הקודמת כמבוטלת. זה מספיק, ועכשיו בצרו את ההוראה. 86 לחלק 2 הם 43. כמובן שיש עדיין מספר בעיות, אבל ברגע שזה יבוצע, יהיה בידינו הנשק החשוב ביותר שאי פעם נוצר למלחמה בפשע. שלחו מיד את הטכנאים. ובכן המפקד, אני הולך. אם פעם תרצה את עזרתי, תתקשר מיד. בהרבה הצלחה עם המחשב שלך. או! כל דבר מגיע לסופו. אם חושך שרק ידע שאני הוא זה ששלח את הטכנאים,
בקרוב מאוד נשנה את מחשב הפשע והוא יישמע אך ורק לפקודות שלי. אז זה הסוף. אין צורך בחוש כלים למלחמה בפשע, אז אין צורך בהם בכלל. אל תדאג דוד חוש חש, אולי תמצא תעסוקה אחרת, כמו למשל... איפה העיתון מוח? אני בטוחה שמתפרסמות שם הודעות. כפי שאני תמיד אומר, כשהדברים נעשים קשים, הקשוחים יוצאים לפעולה. מישהו חייב לשלם שכר דירה. מוטב שאני אעשה זאת. כדאי שתשגיח עליו. הוא בוודאי יזדקק לעזרה היום. אני בטוח, גברתי, הנעל הזאת קטנה מדי עבורך. או, השתגעת. מידת הרגל שלי היא 4, והיא תהיה כך עוד שנים רבות. ובכן, אם את אומרת, אז... הרשי לי. חסר לב שכמוך, בור ועם הארץ. הורד נעל זו מרגלי. מנהל, מנהל. מספר 4 בדיוק. לא רע לגבי לקוח ראשון. עם ידיים כמו שלך יכולים רק לשטוף כלים. זה רעיון לא רע בכלל. תודה אדוני, לפחות יש עוד אנשים מנומסים. נמשיך הלאה. עבודה טובה היא עבודה שמבצעים היטב. תמיד אמרתי זאת. וואו, כלים אלה נקים להפליא. לעבוד במסעדה זה לא בדיוק עסק שמתאים לי. מוח, מה העניינים? האם הכל בסדר עם דוד חוש חש? מוח! רק ודא שדוד חוש חש בסדר. הכל בוודא יסתדר בקרוב. הבניין צריך להיות נקי עד שקיעת החמה. ותקבל תשלום של 25 אגורות בכל חלון. עבור הבניין הזה אקבל תשלום טוב. קדימה חוסרות. אה?
ועכשיו קדימה לעבודה. וואו! קדימה חושבוסטר! תפסתי! אני חושב! חלונות זה לא בשבילי, זה הזמן לוותר. עכשיו כאשר מחשב הפשע החליף אותי בעבודתי, עליי למצוא עבודה מתאימה. אבל איך מצפים ממני למצוא עבודה כזו כאשר כל הזמן מפטרים אותי? רשע, הגענו לחדר המבצעים של סמון. המשיכו לפעול, רבותיי. כן, בוס. שמעתם, בחורים? דוקטור רשע, מוכנים לניסוי? מהי הפקודה? בואו נראה אם מחשב הפשע יוכל למצוא עבורנו את הבלש לשעבר. אם אני לא יכול להילחם בפשע, אולי אוכל להיות בוחר עיתונים, או אולי שומר? זהו הזמן להעביר את חושחש לצד הפשע. כך נעשה. לחיצה אחת שלנו על המחשב, וכל המשטרה תהיה בעקבותה. איזו אותו. יש לנו סוכנים חדשים, שחת. כל הכוחות של משטרת העיר מטרו. אולי זה הזמן שדתחו שלה שיוכל להוכיח שהוא טוב מכל המכשירים. מוזר, משהו מפריע לשידור שלי. אני מקווה שהם לא בצרה. כאן אין דבר. הקשב, אתה מחותר. אין כל טעם בהתנגדות. מה קורה כאן? מוח, מוטב שתרים ידיים. הם מתכוונים לזה. למה עשיך כאן חושחש? המחשב הודיע לנו כי מתנהלת כאן מלחמת כנופיות. בסך הכל עומד כאן לפניך אדם בודד עם כלבו הנאמן וכמה יונים מסביב. אבל, תודות למחשב הפשע, מצליחה המשטרה במשימתה, בלעדיי. אוי ואבוי! אני יודעת. תוך השעה הקרובה כל הכספים והתכשיטים של העיר יהיו שלי.
זוהי ההזדמנות שקוד חוש חש יוכיח שהוא הרבה יותר יעיל מהמחשב. מעניין איזו עבודה אוכל למצוא בעיתון הזה. עזב אותי כעת מוח, מה אציק לך? מיד אצייך לסיבוב. תן לי לחפש בעיתון, אולי אמצא איזה עבודה מתאימה. מצאתי! דרוש מתקן טלוויזיות. אין צורך בניסיון. נא לפנות מיידית. נשמע טוב, נכון נוח? זו הזדמנות טובה להוכיח שאני יותר טוב ממכונה. תיקון טלוויזיות נשמע כמקצוע קל ביותר. עצור! מוח! חזור עם העיתון, אני זקוק לכבד! הדבר היחידי שמפריע לי להשיג עבודה כמתקן טלוויזיות הוא העיתון שאצלך. תן לי אותו. נראה לאן עליי ללכת. מוזר, זוהי הכתובת של המפקח ספמון. אגש לשם ולו בגלל הימים שעברו. המפקד? המפקד? רק המחליף האלקטרוני שלי נמצא פה. כנראה שהמפקח עזב בחיפזון ואפילו לא קיבל את המכשיר. חבל לבזבז חשמל. מעניין איך מחבים את זה. אולי זה... וואו! בוודאי יש קצר אלקטרוני, אני יכול לתקן את זה. הבעיה עם המכונות שהן מתקלקלות וצריך אדם כמוני שישמור עליהן כדי שיהיו במצב פעולה תקין. אתם יודעים את אשר עליכם לבצע ובכן בצעו. אתם בטוחים שיש לכם הכל? יש לנו את כל גושי הזהב. בוס, משהו לא בסדר. אין לנו חשמל. קחו את כלי העבודה שלכם, גישו לשם ותקנו את התקלה. בסדר בוס. בוא ננסה את הכפתור הזה. עשן מזיק לבריאות. מקווה שזה יצליח. זוהי נורית ההזעקה. כדאי שנחזור למכונית לקבלת הוראות. אתם רואים? אין צורך במומחים. בזהירות, בחורים. סך הכל ניסיתי לעזור. אכפת לכם אם אתבונן? אני ברצינות רוצה לעסוק בתיקון טלוויזיות. מה קורה כאן? מה הסיפור על כל מיני פצצות שהוטמנו בפארק? מה אתם עושים? המפקד, אנו מבצעים את פקודותיך, המפקד. איזה פקודות? לא נתתי פקודות. מחשב הפשע נתן. מה? משהו השתבש במחשב הפשע. כולם חזרו למשרד. במשך הזמן נוכחתי שהכלים האלה די יעילים. אולי אחד מהם יכול לעזור.
בסדר חברים, אין בעיה. לעזאזל, התוכנית שלי הייתה טובה, אך לא מספיק טובה. לעזאזל חושרש. לעזאזל! שלום קרן. שלום המפקד. אתם במעצר באשמת חבלה ברכוש משטרתי. עבודה מצוינת. ללא עזרתך לא היינו מצליחים ללכוד את סוכני רשע. דוד חושרש, אני שמחה שאתה בסדר. הצלחנו ללכוד ולעצור את כל סוכני רשע. אנו צריכים להודות לאדם אחד בלבד על לכידת הסוכנים. אבל חושרש עולה פי מאה על כל מחשב פשע שהוא. ברוך שובך חושרש. סליחה, מפקד. קרן, ההתפתחות הטכנולוגית היא פשוט מדהימה. המכונות יכולות לעזור הרבה לאדם בעבודתו. יש לדעת להשתמש במכונות בזהירות ובבטיחות מרבית. נכון, קרן. תמיד יש לבדוק את המכשירים לפני הפעלתם ולחבות את המתג עם סיום השימוש. ולעולם אין לגעת במכשיר שאין מכירים את דרך הפעלתו. נכון, קרן. יש לדאוג שרק מומחה ייגע במכשירים על מנת לתקן אותם. לעולם לא ימציאו מכונה אשר תחליף את ידידו הטוב של האדם. יש בעיה או פשע חדש, כדאי לקרוא לחוש חשב הלש. חוש חשב הלש, כולם יודעים, יודע לטפל בכל הפושעים. חוש חשב הלש, חוש חשב הלש, חוש חשב הלש יוצא לפעולה. חוש חשב הלש פותר כל תקלה. חוש חשב הלש מול עולם הפשע, וזהו הסוף לכל הרשע.